כפי שאתם עברתם חצי יום בעקבות מלחמת לבנון השנייה, והייתם גם בהר אדיר, מקום נפלא, ואנחנו סוגרים עכשיו עשור. היום הייתה אזכרה אחר הצהריים של עמנואל מורנו, שבעצם סוגר את אחרון החללים, אחרון ההרוגים במלחמת לבנון השנייה. וכמו כל ציון דרך, אז התקשורת קצת עסקה בזה, היו ימי עיון, בטלוויזיה, רעיונות ועוד דברים אחרים, סיכומים. אני לא אעסוק בנושא של ניהול המלחמה, מלחמת לבנון השנייה, בצד האסטרטגי שלה, על החולשות של החברה הישראלית, שבעקבותיה הייתה רתיעה להנהגה לגייס ולפעול כמו שצריך, כי חשש למפגעים. אפשר טיפה להרים את הכל בבקשה? כן. לא שומעים כאן. בסדר, נשתדל, תודה. נשתדל. אני אעסוק בקרב אחד, ויותר בצד הטקטי של החיילים. אני מעביר את הדבר הזה בדרך כלל לחיילים, אבל אני אעשה לו התאמה, חלק פה חיילים, אבל חלק לא, לכן גם במונחים וגם בהתמקדות היא תהיה קצת שונה, אבל החומרים הם אותו דבר. אנחנו נעבור במשך שעה וחצי, אני מקווה שגם יהיה מעניין, על תיאור הקרב בבינג'בל, וגם קצת להכניס ברקע עשור. בכל זאת, זו תקופה, לא הכל אנחנו זוכרים, איך זה התחיל, מה קרה, אבל שוב, אני אתמקד בצד הטקטי, בצד של הדרג הזוטר, של הגיבורים, כמו שאני יודע. את העץ הזה אתם מכירים? מולנה. בסדר, את המבחן עברתם, אפשר להמשיך. קורא פלדה 2, גדוד 51, אנחנו נעסוק בגדוד 51. מלחמת לבנון השנייה, השם ניתן חצי שנה לאחר שהסתיימה המלחמה. אף אחד לא הכריז על מלחמה. אחת הבעיות, שאנחנו לא עוסקים בהן. קורי הפלדה זה שם שניתן כשש שנים לפני כן, שצהל יצא מלבנון, יום אחרי שצהל יוצא ב-25 במאי 2000, נסראללה מגיע לעיירה בינג'בל, עיירת גבול, עיירת מחוז, ונושא את נאום שכונה נאום קורי העכביש. ובו הוא פחות או יותר אומר בנאום ארוך, לישראל יש אטום, לישראל יש חיל האוויר, אבל אנחנו, זרקנו אותם מלבנון, ומדמר את חיילי צהל, את החברה הישראלית, לקורי העכביש, שעושים להם פו והם אינם. ולכן, שבמבוך, תכף נדבר על הרקע, אחרי שבועיים וחצי מחליטים בצהל לקחת את הסמל במרכאות של שש שנים קודם ולהתמקד בו ולהעביר מסר, ולכן המבצע נקרא קורי הפלדה 2. מי יודע פה איך מסדרים את הווליום? איפה הטכנאים? הלכו כבר? לא שומעים כלום. גם טכנאים. אולי פה צריך את הווליום, פה לא מחובר. פה מאחורה, פה זה. קודם היה... בוא יש, אולי ככה. נראה? טוב. אתם שומעים מאחור? כן. אם תגידו לי חזק, אז זה אני אחליש. למעלה מ-30 נפגעים מתחילת היום הזה של ללא ספק, הוא היום הקשה ביותר בלחימה שראינו עד עכשיו. כן, לצערנו הרב, יום קשה, יסכם אותו עכשיו, כתבנו לעיני צבא שי תזקני, הנה כתב אותו.
הקשה ביותר שידע צה"ל מאז החלה הלחימה בלבנון. עשרות מחבלי חיזבאללה השתתפו בהתקפה המתוזמנת הזאת על חיילי צה"ל. הלוחמים הפגינו קור רוח, אומץ לב ומקצועיות, והצליחו להשמיד לא מעט מחבלים. אלה שמות ההרוגים בקרב בבינשפייל. רב סרן רועי קליין, בן 31, נעלי. סגן עמיחי מרחביה, בן 24, גם הוא נעלי. סמל אסף נמר, בן 26, מקריית ים. סרן אלכסנדר שוורצמן, בן 23, מעכו, שיובא למנוחות בשעה 10 הלילה בבית העלמין בנהריה. סמל ראשון שמעון דהן, בן 20, מאשדוד. סמל ראשון עידן כהן, בן 21, מיפו. סמל שמעון הדגה, בן 20, מקריית גת, יובא למנוחות מחר בקריית גת. סמל ראשון נועד קלאוזנר, בן 20, מבית חורון. כל מלחמה והסמלים המיוחדים שלה. הקרב הקשה של לוחמי גולני בבינג' בל הוא מסיפורי הגבורה הבולטים במלחמת לבנון השנייה. המצגת מוקדשת לגיבורים, לוחמי ומפקדי גולני, גדוד 51 ופלוגה ג' במלחמת לבנון השנייה. זיכרון ללוחמים שנפלו בקרב, הוקרה לפצועים בגופם ובנפשם, ללוחמים ולמפקדים הנועזים שעקשנותם ומסירותם הכריע את הקרב. חיבוק חם למשפחות השכולות שאיבדו את יקיריהן וללוחמים שאיבדו את חבריהן ומפקדיהן. המצגת נועדה לזיכרון ולהעברת מורשת הגבורה לעם ישראל ובמיוחד לדור הלוחמים הצעירים. שנעבור בשעה וחצי, קצת רקע. 12 ביולי 2006, לפני 10 שנים, הותקף סיור בגבול הצפון, עברתם היום במסלול. ביום הקרב נהרגו 10 לוחמים, 2 מאוד מפורסמים, כגופותיהם נחטפו, אהוד גולדווסר ואלדד רגב, מאוחר יותר הוחזרו. יש בעיות? הכל בסדר? לאחר תקיפה זו ותקיפה שקדמה לה בדרום, בכרם שלום, דרך מנהרה התקפית, תקפו טנק ב-25 ביוני, נהרגו סגן חנן ברק, סמל ראשון פאבל סלוצקר, המפורסם שנחטף גלעד שליט, הוחזר בינתיים. מדינת ישראל החליטה לצאת למבצע שינוי כיוון, וכך למעשה החלה להתגלגל מלחמת לבנון השנייה. ב-23 ביולי 2006 תקפה אוגדה 91, זו האוגדה של הגזרה פה, הצפונית, עם חטיבות גולני, צנחנים וחטיבה 7 בחיקוי. שבועיים קודם קדמו פעילות אווירית וארטילרית, ושבוע קודם פעילות רגלית מצומצמת של כוחות מגלן ואגוז. חטיבת גולני שבה נעסוק עם 4 גדודים, גדוד הסיור 51 ואגוז, בהמשך צורה גדוד 12, תקפה את העיירה בינשבל ממזרח. גדוד 51 בו נעסוק בעיקר, הוא מגיע לצפון לאחר לחימה של שבועיים. נדאג שמה שלא ידעו את הערות. טוב, נדאג. המטרה של המבצע, האוגדה 91, זה כתוב, אני העתקתי, אני לא אקריא את הכל, מתוך הפקודה האוגדתית, מי שמבין פה מה כתוב זה בסדר, אנחנו נמשיך הלאה. גם הרעיון המבצעי, כמו שכותבים פקודה בצבא, מי שיודע. המשימה היא חטיבת גולני, חטיבה מספר 1, יתקוף את חלקה המזרחי של העיירה בינשבל, ודבר דומה צריך להיות בצד המערבי על ידי חטיבת הצנחנים, חטיבה 35. הרעיון המבצעי שחטיבה גולני, חטיבה מספר 1, מתייצבת עם 3 גדודים
ותופסת מאחזים, מבנים, לאיתור ופגיעה בחמושים. קוראים לזה בהגה הצבאית אלמנת קש, אבל בסדר גודל של חטיבה. בצד המזרחי גולני, בצד המערבי של העיירה, חטיבת הצנחנים. שוב, מתוך הפקודה, אני לא מקריא את הכל, לא חשוב, אנחנו לא בצבא עכשיו. אני רוצה להתמקד בשבוע של הקרב, אבל לפני שאני עובר לשבוע הזה, מיום ראשון עד שבת, שבוע קודם. יום רביעי, 19 ביולי, גדוד 51 עולה מזיקים, משם הוא פעל בצפון הרצועה, בעקבות התקפה על צוות הטנק, ועולה לאליקים, לבסיס האימונים הפיקודי, לאימון קצר למתאר לבנון. האימון ביום חמישי, שישי, שבת וראשון. ביום רביעי, כשהם עולים, יש התקלות קרקעית ראשונה של מגלן באזור מרון הרס, אביבים. נהרגים שני לוחמים. ביום חמישי, בו מתחיל האימון, יש התקלות של כוח מגוז שמותקל על ידי טילי נונטט מעיירה בינג'בל, נמצא במרון הרס, נהרגים חמישה לוחמים. ביניהם המ"פ בן ג'י אלמה. סליחה, זה היה אחרי גולדווסר? כן, את גולדווסר כבר עברתי. אנחנו שבועיים וחצי אחרי. מה שאתה אומר, שבועיים וחצי אחרי... כן, כן. שמרו את השאלות, אני פתוח פה עד 12 בלילה, כי צריך לעבור מהר, אני רוצה להספיק. מי שרוצה ללכת, בסדר. להספיק כל הדברים. אז אני מכניס אתכם לתוך העניין. זה יום חמישי. בעקבות זה, יש גיוס מילואים גדול, וביום שישי אליקים מתמלא לאימון של הכוחות המילואים שהתגייסו, וחטיבת גולני עוברת מאליקים לבסיס האימונים החטיבתי הסמוך ברגבים להשלמת האימון. הם מתאמנים עוד בשבת וראשון. לפני המבצע בבינג'בל, חטיבת גולני מקבלת שני מבצעים אחרים לגמרי, לא אפרט לכם אותם, אבל כל הזמן יש שינויים. בשבת בצהריים מקבל המח"ט את הפקודה, את המבצע שאנחנו מדברים עליו עכשיו. ומכאן יש להם 30 שעות התארגנות, כניסה. מי היה המח"ט הזה? תמיר ידעי. זה לא מעניין את החיילים, כי החיילים לומדים את הדברים הבסיסיים, או מתאמנים את הדברים הבסיסיים. איך לתפוס בית, איך לזרוק רימון, איך ואיך ואיך. הכל ברמה הטקטית. מפעים ומעלה, כל דבר כזה, זוזה, זה פקודות, זה הכנות, זה כל המבצעים. אבל כל הזמן שינויים. אבל זה אופייני ומלחמות. אנחנו נמצאים ברגבים ביום א', נועל קרב מסדר ציוד. משהו פה בצהריים, פקודה חטיבתית פה מצפון בחטיבת גולני בשרגה, מי שמכיר, לפני נהריה. אחרי הצהריים עולים על אוטובוסים מרגבים צפונה. אנחנו מדברים על הקיץ, חושך, זה חודש לפני, 8:30-9, תחילת תנועה חטיבתית. המבצע עצמו אמור למשך יומיים, שני, שלישי. אבל כמו כל דבר טוב, פה יש איזה דוץ, מה שנקרא דוץ צדדי, לא נעסוק בו, בין אגוז לגצר. יום שלישי אמורים לצאת, זה המבצע. גם המבצע עצמו, מבחינת המשימה, מה עושים בבינג'בל, משתנה 4 פעמים. כיבוש, השתלטות, כיתור, כל דבר זה משהו שאני לא אכנס בו, ובסוף פשיטה. זה המבצע שעושים. ביום שלישי אמורים לצאת,
אבל מעריכים את המבצע בעוד 24 שעות. יום הקרב הוא יום ד' 26 לשביעי, תאריך יותר משמעותי, ראש חודש אב. יום קרב, נדבר עליו, ואחר כך עוד יומיים נשארים ויוצאים. לדעות שאלה, לא לרמה הטקטית. אנחנו מדברים על הניהול הקרב, סיפור אחר, למה יוצאים וכו'. תיאום מהלך הקרב. הלחימה הגדודית בין ה-23 ל-25 ביולי. זאת בעצם הייתה נקודת הכינוס של הגדוד בכניסה לקרב בינג'בל. בעצם ביום ראשון אני נפגשתי עם הקצינים במושב אביבים, שנעבור שם, שם עשינו תצפית. רועי קליין הסמגד הביא לפה את כל הגדוד, ובעצם היו פה שני גדודים, גדוד הסיור של החטיבה והגדוד שלנו. הייתה פה התרחשות עצומה, בעצם למרות שאנחנו מדברים על הקרב שלנו, אבל אנחנו היינו רק חלק מכל מה שקרה פה בצפון. אז היו פה המון מובילי טנקים שנסעו, ונסעו חלק לכיוון מזרח וחלק לכיוון מערב. הם מובילים עם תותחים שפרקו פה על הכביש, ולאורך הכביש היו פזורים סוללות ארטילריה שהיו יורות. ובעצם הגדוד הגיע לפה בסביבות 6:30-7 בערב. התארגנו את האחרונות על ציוד, צבעו פנים. עם כל הקצינים אני חזרתי לפה בסדר גודל של 7 בערב. עשינו פה תדריכים אחרונים, ו7:30-8 התחלנו מפה נסיעה לכיוון אביבים, שם ירדנו מהאוטובוסים, הוצמנו כסדות והתחלנו ללכת. פורקים בדיוק בפנייה פה ימינה לכאן, שפנינו שם פורקים כדי להיות נסתרים, ומתחילים בתנועה. מי שמוביל אותנו זה פלוגה א', רועי הסמגד בעצם סגר את הכוח, הלך אחרון עם פלוגה ג'. אנחנו נכנסו פה בתוך המטה, פשוט בתוך המטה תפוחים, וציר התנועה בעצם היה בדיוק בחיבור שבין העצים האחרונים לחלק הימני מבחינתנו, הצפוני של השדות המעובדים. ואם תסתכלו לפגודה, יש בעצם שביל שעולה אליה, שאני חששתי שיהיו שם מטענים, אז לא הלכנו בשביל אלא מימין. הגענו מימין למבנה האדום, עם הגג האדום, שם חברנו לפלוגה מאגוז, ומשם בעצם עשינו תצפית מפקדים, אני, אמוי והלמפיים, ואז גלשנו קדימה או למטה למפנה קדמי לעבר בינג'בל. טוב, קצת זיהוי. אני מתחיל מהמפה. אתם רואים ברעיון פה, זה היה מגד באותה עת, יניב עשור, ברשת הקשר נקרא בר לב. לימים היה מח"ט החטיבה, היום הוא מפקד אוגדת הבשן, אדם 210 בגולן. הסגן שלו, סמגד רועי קליין, שמו מפורסם, נדבר בהמשך. שלושה מ"פים, ישראל פרידלר, אלון חכימה, מ"פ ג', נסוק בעיקר בפלוגה ג', נקראת ברשת הקשר גבעון, ונתן ג'מבה. עוד שניים שהזכרתי אותם פה זה הקמב"ץ, יוני שטבון, הוא הקמב"ץ, מוכר מהרקע הפוליטי הקצר שלו, וכתב עכשיו ספר, שווה לקרוא, והרופא, רנן קורי. אנחנו רואים פה על הטצ"א, תצלום האוויר שלקחתי מגוגל ארץ, את ה... נתיב של החטיבה שיוצאים מהשטח הנמוך החקלאי של אביבים, מהגדר, ובתור חטיבתי אגוז מוביל 51 באמצע, גדוד הסיור סוגר, עולים לרכס הגבוה כ-1,000 מטר של מרון הרס ג'בל כחיל, ומכאן גולשים אל הפעתים המזרחיים של העיירה בינג'בל. יומיים ראשונים פה, מקום הקרב הוא פה, נדבר על זה תכף. אנחנו נמצאים ביום שני בבוקר, נשמור את הבוקר. היה הליכה רגלית, בטור חטיבתי, כל הלילה, כל מאובטח. יומיים קודם, מטוסי חיל האוויר פיזרו כרוזים, קראו לאוכלוסייה לעזוב את הבתים,
ובאשמורת הבוקר אנחנו רואים פה סכמה של פריסת החטיבה בדופן המזרחית של העיירה. דוד הסיור בצד הצפוני, 51 באמצע, אגוז בצד הדרומי. הכל בדופן של המזרחי של העיירה. דבר דומה צריך להתרחש גם בצד המערבי על ידי חטיבת הצנחנים. אך חטיבת הצנחנים יוצאת מאוחר, ואלוף הפיקוד עוצר אותם, חודל אותם לאור איום הטילים, טילי הנוטט, ולמעשה הם רק 24 שעות מאוחר יותר מגיעים למשימה שלהם. לא נעסוק בזה. אנחנו נמצאים ביום שני בבוקר, אנחנו רואים פה בפעתי העיירה את גדוד 51 על פלוגותיו עם סימון המבנים שכל כוח נכנס. הכוונה הייתה שכל מחלקה תתפוס מבנה, אבל היו עוד מחמירות איזה מבנים לתפוס ואיזה לא, שוב בגלל איום טילי הנ"ט. אנחנו רואים שכל פלוגה תפסה שני מבנים, המבנים מבני 2-3 קומות, כך שאפשר בהחלט להסתדר גם שתי מחלקות. אנחנו רואים פה את הפריסה, פלוגה מסייעת עם חפ"ק המג"ד פה מאחור, צד ימין פלוגה א', צד קדימה שמאל פלוגה ג' עם הסמג"ד רועי קליין. קצת היכרות עם המפקדים של הפלוגות. פלוגה ג' בא נעסוק, נקראת גבעון. המפ"א, דיברנו קודם, אלון חכימה. סמ"פ, אלכס שוורצמן. הגומר, נמצאים פה ממש מעבר לכביש, זה הבית של המשפחה שלו, ממש פה. הוא הסמ"פ. שלושה ממ"מים, עמיחי, שלמה שובי, ממ"מ חבלה, וממ"מ פטרול, שבתאי מעוז. שלמה שובי הוא שבועיים שלושה בפלוגה, גמר קורס קצינים. זה המבצע הראשון שהוא מקבל פיקוד על חיילים. איתמר כץ, אין לו תפקיד, הוא עשה תפקיד אחד כמ"פ, הלך לקורס מ"פ, התחיל המלחמה, חזר לגדוד, ביקש תפקיד, המג"ד הצמיד אותו לפלוגה ג' כנלווה. אנחנו רואים פה גם את פלוגה א', אני לא אקריא את כולם, ואת פלוגה מסייעת. יש תרגולת של מערב או אלמנת קש מתוך מבנים, לא ניכנס לזה. הכוח מתארגן, הרי נכנס בחשיכה ומחכה לאויב, זה מערב שבו אתה אמור להפתיע את האויב. שלושה לוחמי חיזבאללה לא יודעים שכוחותינו שם, גם כוחותינו קצת מופתעים, הם בורחים לא לכיוון הנכון, 2-0 טובתנו. דבר דומה שעה מאוחר יותר מתרחש מול פלוגה ג', כדור אחד של הקלה, מנסים פה לחלץ אותו, אז נכנסתי עוד כמה יריות. ככה נפתח הבוקר. ודבר דומה מתרחש בכל הגדודים, וכ-20 אנשי חיזבאללה נהרגו, כתוב פה ב-48 שעות, נגיד בשעות הראשונות, כי האויב ברגע שמגלה איפה אתה נמצא, כבר לא מסתובב לך מול הקלים. נכנסתי פה קווי גובה, טופוגרפיה, כדי להבין קצת, אנחנו לא ניכנס לעניין הזה. הגדוד יושב פה, ראיתי במפות שהמסגד הזה נקרא אל-מסלח. אקדח שמופיע במערכה הראשונה, בדרך כלל בספרי המתח, יורה במערכה השלישית, נראה את זה קורה. בין שני לשלישי בלילה, חצות, היות וגם על גופות המחבלים, מכשירי קשר, מפות, וגם בבתים נמצאו מחשבים, יש פקודה לאסוף את הכל ולהעביר אותם אחורה לצורך הפקה של ידיעות מודיעיניות. הסמג"ד לוקח את מחלקת החבלה של פלוגה ג' והם אוספים ועושים מסע אחורה להעביר את החומר. באותו לילה המג"ד, שלא מרוצה שהם נמצאים פה באיזשהו מדרון אחורי,
עושה פה איזשהו שיפור של פלוגה א', בואו נראה מה הוא עושה. מפי א' עם מחלקת החוד שלו, עולים פה לפחות יותר לקו הרכס, תופסים פה מבנה, אחרי שעוברים את הכביש. גם המסייעת עושה פה שיפור מקומי. זה קורה בין שני לשלישי. ביום שלישי אמורים לצאת, לכן אחר הצהריים מתחילים לארוז, מחכים לחשיכה. אך בשעות הערב מתקבלת הוראת ביטול ליציאה והערכה המבצע ב-24 שעות. אין פקודה מה עושים, יש הרבה שמועות, כרגיל. בין היתר יש פקודה, כן, לאסוף את גופות המחבלים ולהתכונן, להעביר אותם אחורה לצורך מסע ומתן מול החטופים שלנו. הכל זה מתבטל, ובשעות אחרי חצות מתקבלת הוראה להתקדם, להדק את הכיתור לכיוון מרכז העיירה. כלומר שזה נקונה ברשת הקשר לפוליגון השחור. עושים את זה בדירוג, כמו כל דבר, לא כולם מתקדמים. גדוד 51 הוא האחרון בדירוג, גם בתוכו יש דירוג בהתקדמות. תחילה פלוגה א' משלימה את הדילוג שלה שהתחילה לילה קודם לשתי המחלקות עם הסמך מפי וגם חפק המגד. הם מתחילים בשלוש, תנועה מאובטחת. אנחנו מדברים על לילה קיצי, אנחנו מצאים בראש חודש, אין ירח, יש יותר מזה. כותב את זה יוני בספרו עכשיו, תחת אש, מדגיש את זה, ערפל כבד, לא רואים שני מטר. יש חשש מנתק, כך קוראים לזה, כשהם הולכים, ולכן יש תרגולת, כל חייל שם את ידו על כתפו של חברו, כדי שהטור לא יתנתק, זו היה החשש הגדול. הולכים לאט לאט, פלוגה א' השלימה מתמקמת, כשהיא מגיעה לפה, פלוגה ג' אמורה לתפוס את שלושת הבתים האלה. היא עולה פה, צריכה לעלות פה ולרדת. שטח באופן כללי יורד לכאן. זה בדיון פה. צריך לרדת לכאן. זה גבוה מזה, זה גבוה מזה. בואו נראה. איתם הסמגד. עכשיו אנחנו נראה פה גם רעיונות וגם קטעי הדמיה. נמשיך. הקרב הגדודי, 26 לשביעי, ראש חודש אב. בשעות הראשונות באמת, דווקא שתי הפלוגות האחרות ופיקוד המגד כן נתקלות, מצליחות להרוג שני מחבלים, מחבל אחד מצליח לברוח, וזו תמונת המצב ב-48 שעות הראשונות. אם אנחנו בסדר, יש הרגשת ביטחון, אנחנו הורגים את המחבלים שאנחנו נתקלים בהם, ונשארים כמובן במערב על אותם שטחים. כאשר אחרי 48 שעות אנחנו מקבלים פקודה להמשיך פנימה לתוך בינג'בל. בשלוש לפנות בוקר מקבל הגדוד פקודה לדלג לתוך העיירה ולהתמקד בבתים. סרן אלון חכימה, מפקד פלוגה ג', מפצל את הכוח. הוא יחד עם מחלקה אחת, סגן מפקד הגדוד רועי קליין עם מחלקתו של סגן עמיחי מרחביה, וכוח שלישי בפיקודו של סגן מעוז. מחלקת החוד מתחילה תנועה, מגיעה לבית שלה כמתוכנן, והממ"מ מדווח לי שיש לו שם בעיות להיכנס לתוך הבית. הדלתות סגורות עם בריחי פלדה. אני נתקל באותה בעיה בבית המרכזי שלה ואני רוצה לפרוס עם המחלקה שלי. אנחנו עוברים להדמיה במשולב. יש תמיד חשש שיש חפיפה ביניהם, כדי שתבינו יותר טוב. אנחנו רואים את הזירה שמוססת על צילום אוויר, אבל עם עיבוד מחשב, לכן נראה כאילו חי. אז כאמור, הם צריכים להיכנס, פלוגה ג', אנחנו רואים אותה בהדמיה פה, רק זה באשמורת הבוקר, הכל חשוך. אנחנו רואים פה את הבית הראשון, שפלוגת מחלקת החוד צריכה להיכנס, מחלקת החבלה והמחלקת הפטרול. אלו המבנים שהם צריכים לתפוס. אנחנו רואים פה גם לפי ה... קירות פה, שהשטח יורד לכאן, זה קירות של 1.80 מטר, 2 מטר, מדורגים פה, אנחנו רואים פה עוד קיר, ופה עוד קיר, זה הרחוב תחתון. השטח יורד, פה פחות או יותר הוודיון, הוא יורד לכאן. זה יורד לכאן, זה יורד לכאן. זאת הזירה.
הם אמורים להיכנס למבנים מהחלק העליון של השטח, יש פה פרצה, וכוח מתחילים בדירוג להיכנס. לפני כן יש כינוס קודקודים שבו מזהים את המבנים, מחלקת הרוד ראשונה מגיעה מהשטח הגבוה כאמור, יש פה פרצה שמדרגת שאפשר לרדת למפלס של הבית התחתון, 2 מטר נמוך יותר, והחוד של מחלקת החוד יורד כדי לפתוח את הדלתות ולהיכנס למבנה. יש להם אמצעי פריצה קרת, כמו שזה נקרא, אבל לא יעילים לדלתות, הדלתות מוסגרות, גם דלתות פלדה וגם שערים, יש להם תפיש 5 קילו, יש להם לא מזיז, לכן מורידים את המחלקה דרך אותה פרצה ולאורך הקיר מסדרים אותם, והמטוליסט יורה 2 פצצות מטול לדלת כדי לנסות לפרוץ אותם. גם הסמג"ד נמצא איתם, יורה מנשקו האישי, הדלת לא נפתחת. היות והזמן דוחק, כבר 4:50, או ראשון בערך ב-5:15, יש זמן, אבל מתחיל לדחוק. כל הכוונה היא להיכנס באופן חשאי. מחלקת החבלה, שהיא עם המ"פ, חכימה, מוצאת דבר דומה, דלתות סגורות. והזמן דוחק. ולכן מדלגים גם את מחלקת הפטרול למבנה השלישי. הם מוצאים בית פתוח, סריקה קומה ראשונה, סריקה קומה שנייה, ויש תחושה מאוד טובה. כי מול האיום, מרכז הכפר הוא פה, יש כבר כוח שנמצא בתוך מבנה, ועכשיו יש לנו בדקות עד לאור ראשון, עם אמצעים יותר דרסטיים, בנות חבלה, אפשר לפרוץ, זאת הכוונה. השעה היא 4:55. שוורצמן, שנמצא עם מחלקת החוד, הולך עם קשרו להביא לבנת חבלה. זו תמונה שצולמה כמה שעות מאוחר יותר, והיא מראה את הזירה מצד צפון. זאת הווילה, המבנה, שמחלקת החוד צריכה להיכנס. הם נמצאים עכשיו פה, לאורך הדפנות של הקיר, מנסים לפרוץ פה את הדלת. אנחנו רואים פה את המבנה, נקודת הפיצול הייתה פה, המטע התחתון זה פה, רואים פה את הקירות האלו, המטע העליון, כלומר המקום שהם באו, ירדו. זה הבית הימני ביותר? זה הבית הזה, במחלקת החוד. יש לנו בית נוסף, שלא רואים אותו בצילום פה, של החבלה ושל הכיוון של הפטרול. נראה את זה יותר מאוחר. שימו לב לקירות פה, קירות אבן, ויש להם עמודים, ויש פה מעקה, וגם בסדר גודל של למעלה מ2 מטר. יש פה שער, אנחנו נדבר עליו. שימו לב למבנה. ו5, תחילת ההתקפה. אני אסביר, וגם את המונחים הצבאיים שכתובים פה. 5 זאת חושך. הנגביסט, המכונה ג'ינג'י, אביתר כהן שמו, עומד פה עם הנגב, נגב זה מקלע, עומד פה בשער וצופה לכיוון האיום. על עינו יש אמצעי ראיית לילה, נקרא שחר, שפלפן חד עיני, לא חייבים לזכור. חושך עדיין. הוא צופה לכאן, אבל שומע משהו מאחור, מסתובב ומזהה דמות בניגוד לפקודות. תמיד יש חשש מדוץ, דוץ זה דוץ צדדי, שכוחותינו יורים על כוחותינו. היה את זה ביומיים הראשונים, מזכיר. היו הוראות מחמירות, בטח אחורה. פלוגה א' נמצאת פה, לכן עמיחי מזנק עליו, מה אתה יורה? אתה יורה על פלוגה א', אבל ג'ינג'י צדק. הוא זיהה
דמות אחת. מכאן מבינים שיש כוח מאחוריהם, מהכיוון שהם הגיעו, מהכיוון הבטוח. וזורקים רימונים, הסמגד נמצא איתם, לזרוק רימונים, כי יש להם קיר פה. יורים, אבל אתה לא רואה את האויב. מה הגובה של הקיר? 2 מטר, אז 1.90 מטר. רק מי שהיה בגובה הזה ראה, רובם לא ראו מה קורה שם. אחד הרימונים הראשונים שנזרק על אחד מגיבורי הקרב, כמו שיש פה המודיעינים כאלו, גם פה יש, והרימון חוזר לכוח. ככה נפתח המערכה. המטוליסט, אביתר דהן, מתעשת, נותן בעיטה לרימון, ומהרימון הזה אף אחד לא נפגע. אבל יש פקודות. קליין, הסמגד, נותן פקודה למחלקה לצאת באיגוף ימני, זה תרגולת. נתקלת בחוליה, במחבל, עושה לו איגוף קטן, משמיד אותו. יש להם פה קיר. מה שהם לא יודעים, אחר כך נדבר למה לא יודעים, שאין ידיעה שיש חומה כפולה, ג'ינג'י לא גילה את המחבל פה, מעבר לחומה של החצר של הבית. אחרי 4-5 מטר יש חומה נוספת של החצר הזו, המחבל נמצא פה. ולמה, דבר שלא יודעים עוד, לא מדובר במחבל אחד, אלא כבר לפחות 10 שמקיפים אותם פה מסביב. זה לא יודעים בשלב הזה. מה שהם לא יודעים, שיש פה מתחם פלוגתי שהם עברו על ידו, תכף נראה את זה בתמונה אחרת. ערפל, דיברנו, חושך, עברו ממש 20-30 מטר, אחד לא חש בשני. כשהם עסקו פה בפריצה, השמיעו קולות, כל המתחם הזה התעורר והתחיל לגלוש אליהם. בשלב הזה הם לא יודעים את זה. ולפי הפקודה, המחלקה מתארגנת לעשות איגוף מתוך מטרה להיכנס פה מאחור ולהרוג את המחבל. עם תחילת ההתקלות, המגד נותן פלוגה א' פקודה לתפוס מבנה קדמי. מ"פ פרידר פותח מחלקת החבלה שלו, יורד טילה ופורס למבנה. מחלקת החבלה, שגם נמצאת בחוץ פה, נכנסת למבנה של מחלקת הפטרול, הקומה הראשונה. בדקות הראשונות יש ירי מכל הסביבה, ומ"פ פרידלר חוטף כדור ביד, אבל עוד 25 שעות מתפקד מפקד הלקוחות עם הכדור ביד. אני רוצה, אני בעיקר לא מראה את זה לחיילים, אבל גם לכם. אנחנו נמצאים מה שנקרא בסביבה לחימה אורבנית. שטח בנוי, אבל זה לא שטח בנוי צפוף, בנייה רוויה כמו בעיר, סג'איה לצורך העניין, אלא מרקם כפרי. אבל גם במרקם הכפרי יש בו הרבה הפתרות, ושימו לב למרחקים הקצרים, גם התכסית, גם המטעים, גם הטרסות, כל הדברים האלו מייצר הרבה הפתרות. המרחקים קצרים, הפתרות גדולות. אנחנו נמצאים במימוש הפקודה, איגוף. עולים פה, שוב, יש פה איזה פרצה, עולים על מרפסת, קופצים לגדר. נראה את זה מבט מאחור, את החוד של מחלקת החוד, אחרי תרגולת כוח הסמל, משאירים פה רתק ביחד עם החפ"ק של הסמגד, ובינתיים גם השוורצמן, הס"פ, הביא כבר לבנת חבלה, מתחיל להתקין אותה. זה המצב, 5:10, עוד חושך, עוד דקות ספורות, מתחיל אור ראשון. אש מימין, ג'ינג'י נתקל פה, כן? הם באו כדי להיכנס, לאגף אותו, להרוג אותו. הם מותקלים פה עכשיו מצד ימין. עמיחי חוטף 2 כדורים ביד, מדווח בקשר ועושים עוד כמה צעדים. מה שהם לא יודעים, במבט מכיוון המחבלים, שכאמור, לא רק המחבל שג'ינג'י זהה, אלא כבר לפחות 10, ספרנו, נמצאים ממש בקו המגע, בקו החומה. את זה הם לא רואים, אותו הם לא רואים, וגם
זאת החוליה, שאתה מדבר עליה, המשך, רגע, נרימה את הראש, הקיר פה יחסית נמוך, מרימו, ירו, הורידו את הראש, תכף נראה מה הם עוללו עוד. אני עוצר לרגע ושוב מראה הדמיה שעשיתי קודם, אבל היא גם מוצלחת, רואים פה לפחות עוד מבנה, עוד מבנה שלנו, מבט מזווית אחרת, שוב, כדי לזהות, המבנה הזה היה בווילה שהם אמורים להיכנס, הם באו מפה, ירדו לפה, נקודת הפיצול הייתה פה, המטע התחתון, דיברנו עליו, המטע העליון, דיברנו עליו, מקום הקרב הוא, שש, זה החוליה שכרגע פתחה באש, המלחאי ספק שני כדורים ביד, תכף נראה מה עשתה עוד, והמתחם הפלוגתי של המחבלים במבנה החמש קומות והשלוש והמסגד אל מסלח. אבל יש חוליות פזורות בשטח, מסביב. חוזרים לקרב. החוד, אחרי הדיווח, ממש שניות אחרי, נשחק עמיחי ולתיק שנפגעים, יורמים ראש ויורמים, אביתר דהן, עוד לוחם, זה המטוליסט, נפגע, רק עד קלאוזנר בשלב הזה. אבל מאחוריהם כוח הסמל, שהוא מצטרף מאחור, מנהלים לחימה ומגישים עזרה ראשונית. את הזמן ממשיך לנוע, אנחנו מגיעים כבר להיות אותו לדמדומים ושתי מחלקות עדיין תקועות בחוץ, ג'ינג'י המקלען מזהה מחבל בשיחים, הוא פותח עליו באש ושם אנחנו בעצם נכנסים ללחימה כאשר אנחנו בעצם בשטח נפות ואלה הם התנאים הכי פחות טובים להיכנס ללחימה. אני שומע את עמיחי נותן גם פקודה בקשר, התקלנו לפנים קדימה להסתער. מה שקורה זה שעמיחי נכנס לאיזשהו תא שטח חדש, הוא בעצם עולה על טרסה ששולטת על החצר שבה כל המחלקה שלו מרוכזת ומתחיל להסתער לכיוון המחבלים. מה שעמיחי לא יודע, שמעבר לחומה ששולטת על אותה טרסה מסתתרת עוד חוליית מחבלים. הם זורקים רימונים על הכוח המסתער, יורים מספר צורות, וכל כוח החוד של עמיחי נופל פצועים שם בשטח. חוזרים להפריה, סמל המחלקה שימון דן, מפקד המחלקה, אבל שוב, גם הוא, ירי, רימון ושני מפקדי המחלקה הנפגעים. מתחיל אור ראשון. אני מגלה לכם שהחוליה פה מימין, לפי הפענוח, מנתה שניים שלושה מחבלים, התמקמה מאחורי הקיר, שלטה באש על כל החלק הקדמי של המטע, פעלה במשך כחצי שעה והיא אחראית על רוב הנפגעים, חוסלה, ונדבר על זה, זה נקודת מפנה ראשונה בקרב, לפני חבירת כוח מ"פ. רועי קליין הסמג"ד שנמצא פה שומע שמשהו השתבש, גם הוא יודע שנתקלו במחבל, בחוליה, והוא לוקח את קשרו לראות מה קרה. אבל איך שהוא רוצה לקפוץ, צועק לו שוורצמן, שכב, שכב, כי הוא בדיוק עושה פיצוץ, לפוצץ את הדלת. וקליין קופץ פנימה, והוא למעשה כרגע מפקד על המחלקה, הוא מבין שצריך לצאת מהמקום בשטח השמדה, הוא נותן פקודות לכל מי שיכול לצאת, לקחת את הנפגעים, לצאת, יורים, זורקים רימונים, כל הדברים האלו מתבצע, תוך כדי. שלא להתבלבל שכל הקרב הוא פה, לכולם, כל הגדוד יש תעסוקה. לכל אחד יש פה הכוח העיקרי שאנחנו יודעים היום, שאנחנו יודעים פה עשרות, וגם חוליות מסביב פה. אנחנו נמשיך להתעסק במאמץ הזה. כשרועי מגיע לעמיחי, הוא מבין שהוא פצוע קשה, הוא מבקש מהכוח שנמצא למטה בחצר להרים אליו אלונקה. לא עוברים מספר רגעים עד שהמחבלים מזהים גם את הכוח של רועי שנמצא בדיוק באותו שטח השמדה, ומטילים שוב רימון גם על אותו כוח.
שאר הלוחמים שנמצאים מאחורי רואי גם כן, כנראה מזהים את הרימון הזה וצועקים שנופל רימון, רואי מטיל את עצמו על הרימון, הרימון מתפוצץ והוא נפצע מאוד מאוד קשה. רואי צועק נפצעתי וצועק שמע ישראל. אנחנו חוזרים להדמיה, רואי קליין כבר הגיע, ושוב החוליה הזאת מימין יורה עוד לוחם, אסף נמר נפגע, זה מגביר את הפקודות של קליין לצאת מהמקום, להוציא את כולם, ותחילת חילוץ של עמיחי, נלחים אותו על אלונקה, ועם ניסיון ההרמה של האלונקה נזרק אותו רימון מפורסם, וקליין קופץ עליו ומגן על חייליו. שמעון אדגה שנמצא מאחור גם מחזיק את האלונקה, צועק, הוא קפץ על הרימון, הוא קפץ על הרימון, בזכותו אנחנו מכירים את הסיפור ההירואי הזה. זה בהדמיה. שוורצמן, הסמ"פ, פרצנו את המבנה, שומע שקליין נפגע, גם הוא בראש שלו יודע על חוליה, לא יודע מה קורה פה, לוקח את קשרו, הוא לא מצליח להגיע לחומה, שוב, החוליה הזאת, ירי, קשר והוא נפגעים ברגליים, הקשר נפגע קשה, גם הוא לא יכול לזוז, הוא מתיישב ומנהל את הכוח ומדווח לגדוד, לפלוגה, ומזיק עזרה. על עצמו הוא לא מדווח. חמש וחצי, נקודת מפנה ראשונה בקרב. חיסול חוליית האויב הזו, שעד עכשיו כבר פגע בכל הכוחות שנכנסו פה. אין לי עדות. חיה, מי עשה זאת? ולכן בדרך ההיקש ההגיוני עשו את זה שניים שהיו חיים אז ומאוחר יותר מצאו את מותם. היו שניים כאלו, אחד זה אוהד קלאוזנר, הוא הרביעי מהחוד, שהוא נירד שעה וחצי אחרי תחילת הקרב, אבל הוא פה מחלץ, ושוורצמן, שאמנם פצוע אבל הוא פה איזה רבע שעה, 20 דקות, הוא המפקד הבכיר, הוא נותן פקודות, הוא מדווח, הוא מזיק עזרה, יכול להיות שילוב של שניהם, אז נזכה את שניהם. מישהו מהם, אני מניח ששוורצמן לא יכל לזרוק רימון, כי היה פגוע ברגליו, אז כנראה הוא עד קלוזנר, אבל יכול להיות שעל פי הוראה שלו, מישהו פה זרק רימון, הרימון הזה היה רימון מבורך, כי הוא חיסל פה את השלושה, שניים, שלושה מקבלים, שכל מי שנכנס עד עכשיו חטף מהם. ולכן זאת נקודת מפנה ראשונה בקרב. אביתר תורג'מן ושימון אדגה, דיברנו עליו, הם היו השניים שעמדו מאחור, הרימו מאחור את האלונקה. אחרי שקליין קפץ על הרימון, אז הם עוזבים את האלונקה והולכים לטפל בו, אחרי שהוא צעק שמע ישראל, אמר שמע ישראל. המיתוס נגמר בשמע ישראל, קליין גבורתו ממשיכה עוד שעה ארוכה. דבר שלא ידוע, כי אנחנו תמיד שמע ישראל זה גדול. הוא, אחרי שרגליו מרוסקות לגמרי מהרימון, הוא ממוקד במבצע להרים את האלונקה עם עמיחי, הוא אומר להם תיקחו את עמיחי, את מרחביה. גם שוורצמן צועק להם, תיקחו את האלונקה, ואז מתפוצץ רימון נוסף, והם נפצעים, שמעון אדגה נפצע קשה מאוד, ושלוש שעות מאוחר יותר, מת מפצעיו. זה הרימון בהדמיה שפגע בהם. כוח המ"פ, כאמור שוורצמן מזיק את המ"פ, המ"פ יושב פה, בכוח במבנה הפטרון, הוא מארגן כוח ביחד עם כץ, דיברנו עליו, תמר כץ שנלווה אליהם, וכן, אחות של מחלקת הפטרון, שבתאי מעוז הוא ממ"מ הפטרון, והם יוצאים לחפש את הקרב.
שלא תבינו, הם לא היו מובטלים בכל החצי שעה הזו. היה להם פה חוליה שירו עליה, ירו פה מסביב. יש הרבה קולות ירי, והם יוצאים פה לרחוב התחתון, כמו השטח יורד לכאן, רחוב התחתון לחפש את הקרב. עם תחילת ההיתוף, נפתח את הרגל יש מימין. ממם הפטרול יורד טילאו, פוגע בנפש, יש שקט. מספרים הכוח שהיו שם החיילים, שהם חשבו שזאת ההתקלות, הם לא הבינו שהם במבוא של הלחימה. אני אומר לממם שרץ אחריי, אל תשאל שאלות, פשוט תרוצו אחריי. כשנגיע לשם אני אומר לכם מה לעשות, אני בעצמי עוד לא יודע מה קורה שם. אלון המבין מתקשה להגיע אל הפצועים בשל האש הכבדה. בשלב מסוים הוא מזהה מרפסת שבה ממוקם כוח חיזבאללה. ממם הפטרול שרציתי מוציא טילאו, יורה טיל עליו לתוך הבניין ובעצם מפיל את כל המרפסת שממנה יורים עלינו. אנחנו מקבלים משם שקט ואז אני ממשיך. כשאני ממשיך אני כבר שומע שגם אלכס נפצע. במקביל אלכס צועק לי בקשר, כולם כאן פצועים והרוגים, תבואו לחלץ. באותו רגע אני לא חושב או לא מרגיש. אני פשוט אומר לחבר'ה, חבר'ה אל תשאלו שאלות, המצב גרוע, נגיע וניתן פתרון. בתחילת הקרב החטיבה מזיקה, מזמינה שני מטוסים ללא טייס, מלטים מה שנקרא. אנחנו עכשיו נראה קטע בקשר אותנטי. ששני הכלים הם באוויר, המפעילים, הטייסים, יושבים בפלמחים, מי שמכיר, יש גם שולט שיושב בפיקוד, והם מחפשים להבין מה קורה בזירה. הצילום הוא צילום טרמי, מי שמכיר, ויש עננות, אבל תראו, תקשיבו, ממש בזמן האיגוף, בואו נראה. עכשיו, אנחנו הולכים צפונה. עידן ושאול, כן. יש שינוי, זה התקלות, היא לא נמצאת ב-3140, ההתקלות נמצאת יותר צפונית, זה הכוח שהיה ב-3140 ונמצא במגע עכשיו באזור יותר צפוני, אז בוא אנחנו נחלק, שאני אומר את זה יותר צפוני, כולם עם הדפית? כן. אוקיי, על הדפית יש לנו את אזור ג' של סימנו ואזור ד', לשניכם יש אותו? רק לעידן, נכון? עידן אותו. אז רגע, תן לי לתת אזור לעידן ותכף אני אעביר לך שאו. עידן, אתה איתי? אני איתך כל הזמן. אוקיי, בין ד' לג' יש ציר שעולה מדרום מזרח למערב, אני אתן לך נסף של י"ח 190. מי אז? י"ח 190 בדיוק נוחת על ציר. כן. יופי, אתה צורק עם הציר הזה לכיוון דרום מערב עד גבעון, כולל גבעון. בסדר? זה גבעון? גבעון זה ג' אוקיי, שאול אתה איתי? שאול אותך. אוקיי, אז עכשיו אותו ציר שנצב י"ח 190 נופל עליו, אתה איתי? שאול אותך. אוקיי, אתה צורק ממנו כ-200 מטר לכיוון הציר הזה שעולה צפונה. עוד פעם? הציר שעולה צפונה שעובר בי"ח 190. הציר? הציר שעולה ככה מכיוון... לא, הוא עולה צפון מערב. לא, זה לא זה. תסתכל עוד פעם על י"ח 190. אנחנו רואים עכשיו את כוח המלפאים נופל על ציר, נכון? ברחוב התחתון. זה ציר שעולה לכיוון... יש פה כוחות, כנראה שזה... אני חושב שזה כוחותינו, לפי הפקלים. כן, זה כוחותינו. מה זה היה? זה הכוחות שלנו, זה בדיוק בנצב שנתת... יש פה עננות, שאול, אתה איתי? נסה לזהות את המחבלים, רביב. זה מה שאני אנסה. שאול, כל הזמן. אוקיי, אנחנו מזוהים על הציר? כן, כן. ניסיתי לאחר הפעלת אותה מרפסת לרוץ קדימה, לא יכולתי להיכנס לאותו שטח שבו הם היו בגלל חומות מאוד מאוד גבוהות, חצרות הבתים, ולטפס עליהם ולהיחשף זה בלתי אפשרי, כי כל מי שיעלה פשוט יחטוף כדור ויפול, מה שיותר גרוע גם סביר להניח שיפול לצד השני ואז יש לי חטוף. אלכס צועק לי, אני מבין איפה הוא, אני איתמר,
ומעוז רצים למעלה על הטרסה, תוך מספר שניות גם עלינו נזרק רימון. מה שאנחנו עושים זה פשוט נצמדים אל החומה. עשן מאוד סמיך בשניות הראשונות ככה מונע ממני לתפקד או להעביר פקודות, אבל אני מבין שכל מי שנמצא שם פשוט לא יכול להיות שם, כי זה רק עניין של שניות עד שגם הוא ייפצע. אני נותן פקודה לכל מי שיכול ועדיין יכול לזחול או לרוץ פשוט למטה ולרדת מאותה טרסה כדי איפשהו להתרחק משטח ההשמדה לעשות את זה. באותו שלב אני מבקש משירן המגיסט לעזוב את נקודת הלחיצה של ג'ינג'י, לעלות עם המג על החומה ופשוט לרסס לצד השני בלי להפסיק. אנחנו שוב חוזרים להדמיית מבט ממתחם המחבלים. זה אחרי שהחוליה, אמרתי, נקודת מפנה ראשונה בקרב, נפגעה, אחרי ששימון אדגן נפצע מהרימון. אנחנו בשלב הזה, ואני קצת מקדם את הקרב, כי יש לי פה סרטים מהמל"ט, אנחנו מזהים, אחרי שפגעו פה במחבלים, אנחנו איזושהי נקודת שבירה בקו המגע, וארבעה מחבלים בורחים, אבל לפני שהם בורחים, זה מראה על איכות הכוח שהיה פה, הכוח המיוחד של החיזבאללה, הם הולכים לבדוק, אחד מהם, 50 שניות נמצא פה, מוודא שהם הרוגים, ורק אז הם עוזבים את הזירה. עדיין נשארים פה לוחמים, תכף נראה שעוד יש פה לחימה יותר מאוחר, אבל נקודת המפנה זה לא רק שפגעו בחוליה הזאת ששלטה, אלא מרגע הפגיעה פה, גם התחילה פה איזושהי נסיגה. זה הזמן, 5:40 דקות אחרי תחילת הקרב, כבר אור יום, והגיע כוח המ"פ אל מקום ההיתקלות. מגיע לחומה, מזהה את הנפגעים בשטח, ממקם חיפוי, כל זה היה ברעיון שהוא דיבר, ותוך כדי הלחימה נזרק רימון נוסף, הרימון לא עשה נזק גדול, מילא ברסיסים את הגב של כץ, אבל לקח לו 3 שבועות עד שהוא הוציא אותם. מקם חיפוי, שוב, רק מי שהיה גבוה, כמו המגיס, 2 מטר, ראה מה קורה, בדרך כלל שפה את הרימונים, וזורקים עלינו, אבל גם אנחנו זורקים ושומעים את הצעקות שלהם, שנפגעו. ב-5:50, 50 דקות אחרי תחילת הקרב, מזיקים כוח חילוץ מהפטרול שיבוא לפנות את הפצועים. מגיעים לשוורצמן שבאמצע המטע, רוצים לפנות אותו, מסרב להתפנות, קודם כל לפנות את החיילים. שבתאי מאוד זה הממ"מ, רואים את האלונקה של עמיחי, מקדמים אותה, מביאים אותה פה עד לטרסה. בשלב הזה ציפור שלא ידוע, קליין, 50 דקות אחרי שנפצע, או חצי שעה אחרי שנפצע מהרימון, רואה פתאום את איתמר כץ, היה חייל שלו באגוז, בחור שיכול לסמוך עליו, מרים את ידו, קליין, ומוסר לו את המכשיר הקשר המוצפן, נקרא ורד הרים, וחוזר לאלפונו. אנחנו רואים בהדמיה פה את החילוץ של הנפגעים, זו הייתה משימה קשה, בהדמיה זה קל, 5 שמו במבנה הזה, אבל היה רוב פה במרפסת, בחוץ. עכשיו עוד כל הנחלים הרוגים, אין יריות? לא, עוד לא. כל פעם שאתה רץ פנימה, האש מתמקדת בך, זאת אומרת, ברור לך שאין מצב להישאר שם או להתמהמה שם, הכל צריך להיות מאוד מאוד זריז, לאור האש שהחבר'ה נותנים מאחור. אני חוזר לג'ינג'י, ואחד הרימונים שנוחת ממש לפניי, כנראה מעיף אותי עם הפנים אל הקרקע, ואני מבין שזהו, שאני גמור. אני שומע את הירי, אני שומע את החיילים רצים, ממשיכים לעבור אותי קדימה. אני שומע אותם מביאים אלונקות, אני שומע אותם ממשיכים לירות לצד שני. אני שומע אותם מחלקים פקודות. בשלב הזה הפלוגה נשארת גם בי מפקדים. שוב חוזרים להדמיה, איתמר כץ רואה שקליין זז שעה אחרי שנפגע עם הרימון עם אשמע ישראל. הוא חי, הוא צועק, תוציאו אותו. עם תחילת ניסיון החילוץ של קליין, שעה אחרי שנפגע מהרימון הראשון, נזרק רימון שני והורג את קליין.
סיפור לא ידוע, נכון? זה בהדמיה. המפה נותן פקודה לכל מי שיכול לחלץ, סתק מגע. מעוז הממה הפטרול קבל כדור בראש ויוצא גם הוא מהמשחק. 6:30 בשלב ניתוק המגע, נפצע המפה. ואית המרקד שנמצא בסך הכל 4 ימים עם הפלוגה, לא מכיר את החיילים, לא מכיר את המפקדים, מוצא את עצמו מפקד על הפלוגה. במהלך ניתוק המגע נפגע אוהד קלאוזנר מירי צלף ונהרג. הוא למעשה ההרוג האחרון, הנפגע האחרון שנהרג. כץ מוצא את עצמו כאמור מפקד על הפלוגה, והוא מחליט, או בלשונו הציורית הוא מספר כך, שהוא נזכר שבגן ילדים, כל מי שפה בגן ילדים, שהגננת לימדה אותו, ראשון, זה לא ברצינות, אבל כך הוא מספר, שההגנה הטובה ביותר היא התקפה. והוא נותן פקודה למחלקת החבלה, לשובי, שלמה שובי, שנמצא פה במחלקת הפטרול, לקחת את המחלקה שלו ולצאת באיגוף ימני כדי להשמיד את האויב. הוא רוצה להצטרף אליהם. עד שהוא נותן פקודה, עד שהוא קם, שובי כבר מגיע לפה, נפתחת עליו אש, שובי נחזיר אש, וכך שפה כובש את פניו בקרקע, מחליט, נמלח בדעתו ומחזיר את שובי, לא טוב לפצל את הכוח. הוא מזיק עוד עזרה, ומחצים את הנפגעים מהשטח. 2:30 אחרי תחילת הקרב, נקודת מפנה שנייה בקרב, והיא תפיסת כניסה למבנה שפתח אותו שוורצמן, אבל עד אז אף אחד לא נכנס אליו, כי אף אחד לא ידע שהוא פתוח, גם קץ לא ידע, אבל אחרי ניסיון ההתקפה הלך לבדוק, ראה שהוא פתוח, עשה לו סריקה בקומה ראשונה, סריקה בקומה שנייה, ממקם בו קלעים בקומה השנייה, ולמעשה תפיסת עמדות. ומכאן, תכף נראה זה גם בהדמיה, הנחיתות הטופוגרפית שהכוח סבל ממנה, שלא רואה את האויב, מתאזנת ומתחיל להיות ניהול אש כמו שצריך, פגיעה במחבלים שלא שמרו תמיד על חיילות, מחליפים מחסניות כמו שצריך. ולאחר מכן גם הכנסת הפצועים שבמרפסת בחוץ לקומה הראשונה. אנחנו רואים את זה פה בספר שקדם למצגת, יש פה תיאור של ההתלהבות אחרי התסכול של הלוחמים, של שעתיים, שעתיים וחצי, שלא רואים את האויב, שסוף סוף, סוף אתה רואה מטרות ואתה פוגע, אתה מחליף מחסניות, שמחה גדולה הייתה להם. פה זה תיאור מצב לאחר כניסת הכוח למבנה, לא לשכוח שיש פה פלוגות נוספות, במבנה עצמו 18 פצועים, יש חיפוי קרוב, יש 5 פצועים במבנה של הפטרול, וכוח חילוץ אחרון נשאר במטע העליון לוודא שאין עוד נפגעים. מגיע התראה מודיעינית מהגדוד שירטו בקשר רצון של החיזבאללה לחטוף גופות של חיילינו, ושניים מהלוחמים פה נשארים לשמור שלא יחטפו אף אחד. 7:30, סיפורו של יוני שטבון הקמב"ץ. קמב"ץ זה קצין המבצעים של הגדוד. יוני נמצא בחפ"ק, חבורת הפיקוד של המג"ד, הוא עוזר למג"ד לנהל את הגדוד. עם תחילת ההיתקלות, שהמג"ד שולח את פלוגה א', מפה א', לתפוס את המבנה הזה, והם צריכים לעבור הכוח, המחלקה, את השטח הפתוח פה, ויורים, מבחין יוני שכיתה, זה בסביבות 17:00, כן? עוד חושך, אבל
כיתה האחרונה מאססת לעבור, אומר להם אחריי, הוא מכניס אותם פנימה, עולה לקומה שנייה, הוא נמצא ביחד עם המפה פרידלר, שפרידלר עוטף כדור ביד, יוני נותן לו את התחבושת האישית, הוא נמצא איתו, מספר יוני, ועכשיו יש לו ספר חדש ששווה לקרוא אותו, שכמה שבועות לפני כן הוא סיים לקרוא את הביוגרפיה של אריק שרון, ויש שם תיאור על מלחמת יום כיפור שאריק מתאר, ועל הקולות הקשר מהמאוזים. הסיטואציה מזכירה לו, והוא מבקש מהמגד אישור לקחת כיתה מפלוגה א' ולחבור לפלוגה ג'. המגד מסרב. תפקידו של הקמב"ץ, כמו תפקידו של המגד, לא להיות בכוח המסתער, אלא לנהל את הגדוד. עובר עוד קצת זמן, הוא מבקש שנית, והמגד מאשר. לוקח איתו חמישה לוחמים, ביניהם סמל מחלקה ומ"מ כף. הוא מחליט, אחרי שהוא רואה פה איפה יורים בעיקר, שהירי מתבצע פה, לעשות איגוף מצד צפון ולחבור מכאן. אבל הוא צריך לעבור פה שטח פתוח. נותן תדריך קצר לכיתה שלא הכירו אותו ולא הכירו אותם, אמר להם, אנחנו עוברים פה את זה מה שנקרא אחד באוויר, לא כולם רצים, אלא אחד רץ תמיד, ישכב, ואז השני רץ. ככה מתחילים, ועם תחילת האיגוף נפצע לו חייל ברגל, הוא בדילמה, להחזיר את כל הכוח, להחזיר, מי יחזור איתו? הוא מחליט ונותן פקודה לממקף לקחת את החייל חזרה, והוא ימשיך עם השלושה לוחמים. ופה יש איזשהו ויכוח תחת אש בין הסמל המחלקה לממקף, מי חוזר? אף אחד מהם לא רוצה לחזור. הממקף אומר, מה פתאום אני חוזר? אני איתך, שהסמל יחזור. הסמל, מה פתאום? ואז הממקף אומר לו, כך הוא מתאר יוני, אבל לא יש מכשיר קשר, חשוב שהוא ילך עם החייל. שכנוע. והסמל לוקח את החייל, מחזיר אותו, ויוני ממשיך את האיגוף, מגלה פה קנה של קטיושה, מדווח, לא עוסק בה, ומשלים את האיגוף וחובר לפלוגה ג'. בואו של יוני בשעה 8, 3 שעות אחרי תחילת הקרב, נקודת מפנה שלישית בקרב. יוני הקמב"ץ מקבל אחרי חיבוק עם קץ, אומר לו קץ, תהיה אחראי על כל העבודה עם כוחות הסיוע. צריך להבין, לצה"ל יש עדיפות מוחלטת עם כל האמצעים, גם באוויר, גם מה שנקרא חממים, טילים מדויקים, לא מופעל שום דבר עד אותה רגע, עד שאין זיהוי מוחלט איפה כוחותינו ואיפה כוחות האויב, לא מפעילים שום דבר. כל ההפעלה הייתה של הכוחות בשטח. מכאן, תכף נראה איך זה מתבצע, נשמע גם כמה קולות בקשר, היות, נגיד זה גם בסוף, החומר המודיעיני שהם יצאו איתו לפשיטה היה חומר ישן, ששליש מהתכסית שאתם רואים פה לא אצלהם, לא המבנים, לא המטעים, כולל המבנה הזה למשל, אין כמו שפה חיילית, עולים לגג, רימון עשן כחול, ומתחיל דו-שיח, במקרה זה עם המזכרים, מזהים את כוחותינו, מזהים לו הם את האויב, ופה מתחילה קטישה. לא, אתה צדקני כאילו את רוצים? בסוף אני אתייחס. למה לא הייתה? לא הייתה. לפני שאני עובר לקולות הסיוע והקשר, שקופית אחת, מגיע יותר, אבל שקופית אחת למסייעת. פלוגה א', דיברנו, יושבת פה, אנחנו עוסקים בפלוגה ג', המסייעת הייתה פה מאחור שהתחיל הקרב. מ"פ המסייעת שומע
לא רואה כלום, הוא נמצא פה במדרון אחורי, מנסה לקרוא למגד, למגד אין קשב, הוא מנסה לראות, קורא את הקרב ומדלג את שתי הכיתות שלו, שני הצוותים, יש לו מרגמות באביבים, אבל למבנים קדמיים, ולמעשה משלים את הכיתור על המתחם המחבלים. יותר מארבעה מחבלים כשהם היו במצוקה לא ברחו אליו. אז שקופית אחת בשבילו. לפני שאני עובר שוב לקולות הקרב, אני שוב מראה לכם את הזירה. אתם לא תקראו בטח מהמרחק שנמצאים בו מה כתוב, אבל באדום זה האויב, בכחול זה כוחותינו. אנחנו רואים שוב את התנועה, אנחנו רואים פה את פלוגה ג' שבבוקר, בחושך, עוברים ממש קרוב למתחם המחבלים שלא יודעים על קיומו ואמורים לתפוס את המבנים האלו. כאמור, אנחנו רואים פה את פלוגה א' עם המגד ותפיסת המבנה הזה שהייתה בתחילת הקרב ואת המסלול של יוני. זה המצב אנחנו נמצאים בו עכשיו. בואו תקשיבו קצת לקולות הקשר, איך מתחיל עבודה סדורה כמו שצריך. קצת מקולות הקשר, זה מתחיל פה עבודה סדורה, להרגיע את השטח. בסביבות 10 שעות לאחר עבודה מסיבית של הסיוע, בחיפוי המסקרים יש את המשימה להוציא את 5 הגופות שנשארו בהמתה, עבודה שלוקחת כשעה, קשה גם נפשית, אבל גם תחת סיכון. ספר אני מתאר את המחשבות שעוברות למי שעושה את זה. והדמיה זה קל. קבוצה 11, מתחיל חילוץ הפצועים. עד אז, עמידה. אנחנו מבקשים את ביקשנו מלויש לזוז 100 מטר למטה בפאדי, יש לנו ידיעות על
מבצע חילוץ הפצועים הוא יכול להתחיל להתבצע רק לאחר שמרגיעים את השטח. זה תמיד קשה, כי בינתיים שניים מהפצועים גם נפטרים. אבל רק אחרי מכת האש קרוב לשעתיים, והמגד עשור מקבל סיוע של שתי פלוגות בגדוד הסיום, הוא מחלק את החילוץ למקטעים ונותן לכל פלוגה סבבים. השטח עדיין לא רגוע, וגם התנועה שלהם תחת אש, תקלויות. פלוגת אחד עושה את הקטע הראשון בסבבים, מביאים את הפצועים קשה, טופלו פה על ידי חופשים, אל המבנה הזה של פלוגה א', המג"ד כבר נמצא פה, הדוקטור, יש פה מיון של הפצועים. את הקטע האמצעי עושה פלוגה א', ואת הקטע למנחת עושה הסיירת. זה תחת אש, מסוק ראשון עם הפצועים הקשים ברבע לאחת, מסוק אחרון עם ריב בשעה שלוש. נשמע פה את מ"פ הסיירת באותה עת, שי קלפר. יום רביעי הבוקר אני הייתי בהזנה בקשר, בקשר החטיבתי אנחנו שומעים את כל האירוע שקורה ב-51, אנחנו מעבירים תדר לבר לב ומתחילים לשמוע את מה שקורה, נדבר גם עם אסור המגד בקשר. אנחנו מקבלים את הפצועים אחרי שכבר, אני מניח שנעשה שם איזשהו סינון את מי צריך לפנות ואת מי לא במסוק, מקבלים את הפצועים פה במטע הזה. מה שאני עושה בשלב הזה, אני מוציא צוות אחד עם שתי אלונקות ועוד מספר פצועים שיכולים ללכת, מקבלים את הפצועים, מדברים איתם קצת, עושים לעודד את רוחה, ומתחילים תנועה למנחת הזה. צוות אחד מגיע, נוחתים שני מסוקים, אני לא טועה, מחלצים, זה חייב להיות מאוד מאוד מהר, פחות מדקה. בעצם מבצעים שני סבבי הנחתה במנחת הצפוני, חזרה מהמנחת הצפוני למבנה שבו מתכנסים הפצועים ויוצאים לשלב נוסף, ובעצם מעבירים מנחת למנחת הזה. מהמודיעין עולה שהמנחת הזה כנראה נשרף, שולחים לראות עליו עוד מעט. יוצאים שני צוותים, אנחנו יוצרים מצב שיש חוד שהולך לפני החיילים שמתעסק בעצם עם פתיחת המרחב מאויב, ועוד שני צוותים שנעים אחורה עם האלונקות על הגב. ברגע שאנחנו מבצעים את התנועה הזאת במדרון, נפתחת לנו אש מהבית הזה, מבצעים איזשהו איגוף ויורים בצורה חזקה על המבנה הזה. הנקודה של ההתקלות הייתה פה בירידה במדרון מול המבנה הזה, בעצם יוצרים מצב שהפצועים לא נגישים למקור ההתקלות ומרוחקים ממנו, ושאר כשאר הכוח בעצם מטפל באויב. הפצועים היו גיבורים, לא היה צעקות, לא הייתה פאניקה, לא הייתה היסטריה. בתור כוח שחילץ, אני חושב שלכבוד היה לנו לחלץ את האנשים האלה שנלחמו פה בפנים. מה שאני שמעתי על הקרב, שהיה שם המון גילוי גבורה. הקרב, האש שכחה בסביבות 4 אחר הצהריים, חיכו עוד חשיכה עוד 4-5 שעות, ועם חשיכה סרקו את המטע התחתון והעליון ואספו את הציוד, ערך חשוב מאוד. ומאוחר יותר, לוחמי החאן חזרו לקחת את שמונת ההרוגים, לקחו אותם לפלוגה א', ומשם לנקודת החבירה, לפלוגת המסלול של גדוד 12 שהביא אספקה. בשלוש, בין רביעי לחמישי, שלוש בלילה, לוחמי גדוד 12 לקחו את ההרוגים, ומח"ט גולני שהיה איתם סגר מאחור את הטור. יום חמישי בבוקר, באור ראשון, מגיעים לבני הפגודה.
עד כאן הקרב. אני לא הרבה, אני אעבור את זה, דרך כלל מלוחמים אני אעשה את זה יותר. קודם כל תוצאות הקרב, הגדוד עמד במשימה, דיברנו על ההפתעה, אי הידיעה, שהיו גורמים משמעותיים בהבנת הקרב, התקלות מאחור, השטח כאילו מהמקום הבטוח שהגיעו ממנו, וחוסר ידיעה, לא הייתה ידיעה מודיעינית לגבי היקף כוחות האויב, הערכה ראשונית שמדובר בחוליה, בפועל היו עשרות מחבלים, ומעל 10 בקו החומה. דיברנו על חוליית המחבלים מימין, זה החוליה הקטלנית. יש גם שגיאות, אני לא אתעסק בזה, כי אנחנו לא עוסקים כרגע בניתוח הקרב, אבל חשוב ללמוד מהקרב הזה גם שגיאות, ללמוד, חשוב תמיד. דיברנו על פערי מודיעין, נשאלתי פה. מלחמת לבנון השנייה, השם ניתן חצי שנה מאוחר יותר. עד סוף הלחימה לא הגדירו את זה כמלחמה. יש לזה המון משמעויות. לא רק בפיצויים למי ש... לאזרחים שיש להם נזקים, אלא שגם לא פותחים את הארגזים עם הציוד המתאים. לא פותחים את ה... לא נותנים את המפות העדכניות. לוקחים את הציוד של הבט"ש, של הביטחון השוטף, שהוא 6-7 שנים במקרה הזה, מעודכן, לא מעודכן. אז תוצאות ישנות, לא עדכניות. כוח האויב היה פער משמעותי בין נתוני המודיעין למציאות בפועל, בפקודות, לפחות ברמת האוגדה, למטה, לא הייתה ידיעה שיש פה כוח פלוגתי המיוחד של החיזבאללה, גם זה קורה בכל מלחמות ישראל שאין מודיעין. לקחים, אני גם לא מתעכב על הדבר הזה, כי אנחנו לא פה עוסקים בזה כרגע. ערכים בולטים בלחימה, מוכר דברי כלל, ויש רבים, תכף נראה גם את הסרטים. גם סיכום מגד, נשמע אותו בקולו. אנחנו רואים פה את מצבת הפלוגה, באדום זה הרוגים, בירוק זה הפצועים, עיקר הנפגעים היו בפלוגה במחלקת החוד. בסך הכל בקרב לנו נהרגו 8 לוחמים ונפצעו 26. המחבלים נהרגו סדר גודל של 40 מחבלים, ואנחנו בעין השמדנו 3 משגרים של רקטות ומערומי פצצות. הלוחמים פה, המפקדים, הפגינו גבורה עילאית, רעות. זה התחיל במפקדים, באירועי ומרחביה שהובילו את הקרב ונפלו בראש הלוחמים. זה המשיך בסמלים ובלוחמים שהסתערו, שהיו דבקים במשימה, שאחוות לוחמים מצד אחד, מצד שני הדבקות במשימה דחפה אותם קדימה להסתער, לא לחשוש. ולאחר מכן רואים את זה בכל הניסיונות וההתעקשות לחלץ את כולם, לא להשאיר חלילה אף אחד בשטח לא פצוע ולא הרוג. זיכרון. שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל 10 ו-10 יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת העשבים נעשה ניגון של רואה. כמה יפה, כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם. גם נרגו 8, עוד
עוד שני לוחמים. ובשמחה לעבור. ואין מאוחר יותר. את השם. שני לוחמים מחלקת החוד. ומשירת הסבים. נרגו כשנדרסו. מתמלא לב. ומסתכל. יופי, הדוצוי שכתתה בקרב נפצע. חזר בבית החולים. חזר לפלוגה. שקורא ורואה. סמוך. יש לו ניגוד מיוחד. גם שניהם מחלקת החוד. זה הציון. קשה לי להעביר את התחושה של איזה עוצמות מפקד מקבל מהחיילים שלו כשהוא רואה אותם מתארגנים ביער ברעם. אף אחד לא בא לבקש הנחות או להגיד שמה אני חושש או לא יוצא, אלא כולם נחושים ודוחפים קדימה, וכשהולכים קשה עוזרים אחד לשני, וכשמתחילה התקלות ונפגעים אז רצים לחלץ אחד את השני, ו... נשבעים שם לא לצאת החוצה עד שלא מחלצים את כולם. וההתעקשות הזאת, הדבקות, היא בעצם צריכה להיות דוגמה ומופת ורף ערכי ומוסרי גבוה מאוד לכולנו. שם גילינו עד כמה חזקה היא המילה אחי, ומערב כוחה ביצירת המרקם האנושי החזק הקיים בחטיבת גולני. מה חזקים הם האחים שלנו, כל אחד בנפרד וכולם ביחד. רואי, הסמגד החוצץ בגופו בין הרימון לחייליו בשעה שהוא פצוע. אלכס הסמכם פי, שאינו מוכן להתבנות עד שאחרון חייליו לא יוצא מהמטרה, בו מאוחר יותר הוא מוצא את מותו. עמיחי, מפקד המחלקה, מוביל את ההסתערות ומשלם את מחיר ההליכה בראש. שמעון דן, הסמל המצטיין, שגם בשעה שעמיחי נפגע לא איבד את העשתונות והמשיך לפקד על המחלקה בהסתערות ובחילוץ הפצועים עד שגם הוא הוכרע. אסף נמר, ששב מאוסטרליה לשרת בצבא, בוחר ללכת לגולני, ודרך מותו מלמד אותנו עוד פרק חדש בציונות ובערבותם של יהודים האחד לרעהו. שמעון הדגה, בן למשפחת עולים מאתיופיה, שכמו אחיו מצטרף לשורת הלוחמים ומוצא את מותו שעה שמנסה לחלץ את עמיחי. אוהד קלאוזנר, כדרכו, מבלי להכביר מילים, הסתער וחילץ עד שכדור צלף השיגו. עידן כהן, קשר מ"פ, בדרכו לחופשת שחרור, לא מוותר, נכנס ללחימה, מחלץ, וגם ברגעיו האחרונים, שעה שנאבק על חייו, מוצא את הכוחות לעודד את כולם סביב. תומר עמר, בן העדה הדרוזית, שלמרות פציעתו והיותו בגימלים, מתעקש לחזור לגדוד ולהצטרף לחבריו לפלוגה. יוסף אביד בול, בן הישיבה, שבחר לשרת ולהתנדב לגולני, על אף שיכול לעשות אחרת, ועליו שנפצע בקו הראשון, חזר לפלוגה. אל עשרת האחים האלה מצטרפים שורה ארוכה של אחים בפלוגה, הגדוד והחטיבה, שכל אחד תרם את תרומתו על מנת לסיים את האירוע, לחלץ את הפצועים, ובסופו של יום לפנותם לאחור למנוחת עולמים.
מגיע אליהם או מנסה להפנות אליהם חובש, פשוט אומרים לך תטפל במישהו אחר, אל תבוא אליי. אני חושב שבסוף כל אחד ואחד מכם יכול להיות גאה על מה שהוא עשה. אני חושב שהתוצאות הן תוצאות טובות. כשסופרים את הנפגעים מן הצד הזה ומן הצד הזה, אין דיון על מי ניצח, והניצחון הוא שלכם. אני מאוד מאוד מעריך את מה שעשיתם, מאוד גאה בכם, ואני גם מאוד מאוד אוהב אתכם, שיהיה לכם בהצלחה. כמה משפטי סיכום, ואחר כך אם יש שאלות, אדוני. מה עם האור? טוב. אני תכף אתן, אני רק רוצה לסכם. שומעים אותי? אני רוצה רק לסכם משפט אחד. לא ברור מאליו שכוח, גם של יחידות מובחרות, ויש לנו ולא אפרט, חוטפים מכה בשלבי הפתיחה, וממשיכים לעמוד על הרגליים ולנהל אירוע כזה שנמשך שעות. ופה זה לא קרה ביחידה מובחרת, זה קרה באחד הגדודים. גדוד עם מסורת, חלל חטיבת גולני, זה מ-48, ממלחמת השחרור. וכשאתה שואל מה קרה פה, ובסיטואציה שהמפקדים נפגעים, ומי שנשאר זה ממם ששבועיים בפלוגה ולא מכיר את החיילים, את המשימה הראשונה שלו, וממפי שהוא אורח, לא מכיר גם את החיילים. מי שנסע בעול, זה היו החיילים הפשוטים והמשקים, המפקדים הזוטרים. וזה לא ברור מאליו. אתה שואל את עצמך מאיפה זה בא, וקודם כל, דבר ראשון זה המורשת של היחידה, של החטיבה, ולגולני יש מורשות בכל מלחמות ישראל, שהחיילים מתחנכים, איזשהו מתחייבים לזה, אבל לא פחות חשוב, אולי יותר חשוב, זה הלכידות של היחידה, של הפלוגה, של המחלקות, שברגע, לא שלא היו בעיות, בגדודים יש חיילים שעושים בעיות, יש להם גם בעיות, אבל פה, גם החיילים שעושים בעיות, אולי אפילו, צריך לומר שהצל"שים הגדולים זה לחיילים שפה הם היו הגיבורים של העסק. לא נשברו, לא שלא היו דילמות, לא שלא היו כעסים, כי עוברים שעות, אתה שואל איפה צה"ל הגדול, מה קורה פה? אתה מתעשת, למשל שנפגע לך החייל, היה חבר לידך, ולך נגברים המחסניות, ואתה אומר מה אני עושה? לא פשוט להוציא מהחייל, מהחבר ההרוג, את המחסניות, ואתה לוקח את המחסניות וממשיך לראות. דברים דומים לזה, זה קרה פה באירוע, חשוב לספר אותו. אנחנו מדברים על בגדודים, עם ישראל, על המורכבות שלו, לשרת בגדודים, בכל המקומות, עולים, ידי הארץ, עיירות פיתוח, דתיים, חילונים, גם דרוזים, כולם, זה הגדודים. זה הסיפור, היום חוויתם 10 שנים אחרי הצהריים, סיכמנו בזה. אם יש שאלות, אני אשאל אותך. בבקשה. שוורצמן נראה לי היה שמו, זה שמעבר לרחוב פה, כן. אלכס שוורצמן. אלכס שוורצמן. לא הבנתי מה הוא נהרג, פשוט לא פינו אותו, הוא איבד דם? לא. כשהוא הסכים להתפנות אחרי שפינו את החיילים, איך תחילת הפינוי? צרור שנורא מהמתחם של המחבלים, הרג אותו. עוד שאלות, תחום המבצעי ולא עוד תחום המבצעי, כן. שאלה של ממש ברורה, שלא מילה טוב. כן. תחילה, מה הייתה המטרה? אני קצת דילגתי על זה, כי לא רציתי להיכנס לפן הצבאי כל כך, עשיתי זה יותר אזרחי, אז לא נכנסתי לעניין הזה. אנחנו מדברים, קצת רמזתי ואמרתי שאני עוסק יותר בלחימה טקטית ולא בניהול של המטכ"ל או של הכוונות של הממשלה. העובדות הן שהתקיפו סיור,
ונהרגו לנו ביום הקרב הזה 10 לוחמים. ולאחר 6 שנים, מאז שנסוגונו שנת 2000 בלבנון, ובו הבטיח לנו ברק, היה ראש ממשלה, שאם החיזבאללה יירה כדור אחד, האדמה תרעד בלבנון. 6 שנים היא לא רעדה. הרגו לנו חיילים בהר דוב, חטפו לנו חיילים, לא הגיבו. פעם ראשונה שהאדמה רעדה זה במלחמת לבנון השנייה, שעוד לא הכריזו עליה כמלחמה. הממשלה לא החליטה מלחמה, אבל החליטה על תגובה אם עבדו עם חיל האוויר וארטילריה. והצפון, כולל המקום פה, ספג כל יום מעל 100 קטיושות וטילים. והחליטו להעביר מסר בעיירה בינג'בל, סמל, דיברתי על קורי הקביש, קורי הפלדה, קוראים לזה עכשיו, לקחו את שתי החטיבות החי"ר הטובות של צה"ל, שיקטרו גם את העיירה ויגידו, מספיק לכם עם קטיושות וכל העורף פה ונפגעים אזרחים. אני מזכיר שהגיע עד חיפה בהתחלה, וברכבת, מחסן הרכבת, ופגעו לנו בספינה, היו עוד כל האירועים שהיו, ידענו הכל, וזה לא נפסק. בינג'בל, בחרו אותה כעיירה גבול, בחרו אותה כזהו. אבל לממשלת ישראל, אני לא רוצה להיכנס לפן הצבאי, כי אמרתי שלא נכנס. המשמעות שלא נכנסים, שזה לא מלחמה, שכל פעולה שצהל עושה, שמפקד האוגדה רוצה, מאשרים את זה בנוהל של ביטחון שוטף. זאת אומרת, פעמיים ביום באים המפקדים, צהל, אל שר הביטחון, מציגים לו פעולה מה עושים בערב. ככה לא מנהלים מלחמה. כל יום עברו ממבצע, לכן גם שינו הרבה. לא רוצה להיכנס לפן הזה. אני נכנסתי לפן המבצעי הטקטי של פלוגה, של גדוד, שקיבל משימה, הוא חטף בשלבי ההתחלה. מלחמה תמיד יש גם הפתעות, אי ודאות, זה חלק מהעניין, לכן יש תרגולות שונות, יש גם שגיאות, אבל רוח הלחימה היא החזיקה פה את העניין. ושוב, בגדוד, גדוד שמורכב מעם ישראל, על שבטיו. טוב, אנחנו נכנסים לדברים אחרים. אני לא רוצה להיכנס, לא לפוליטיקה, לניהול מערכות. אנחנו, לא זאת הייתה המטרה, ולא זה. עוד שאלות, כן, בבקשה. לא שומע. היה איזה ועדת חקירה ונמצא מי שכאילו, חקירה מודיעינית, הוא מבחינת דרג גבוה, נמצא כאילו קשר של מישהו. מישהו גבוה? לא, קשר, תראה, כשאנים היה, אדם ועדת וינוגרד גדול. אבל, ובדקו, אתה יכול לקרוא אותה, היא באינטרנט, אין בעיה. אבל לגבי המודיעין, לא ידעו, ברמת האוגדה זה לא הגיע. אם זה היה, מישהו כן ידע, מודיעין אף פעם לא, זה לא דבר, סדור. מי, כן. אני רוצה לציין לא כשאלה, ההרצאה הייתה מאלפת, מעניינת מאוד. בחיל אוויר יש סימולטור בטיסה. אתה שימשת לנו פה כסימולטור למה שהיה בשטח. שמענו הרבה שמועות והרבה תוכניות טלוויזיה ודברים שכאלה שבדרך כלל לא החמיאו לקרבות, והשכלת להכניס, לפחות אני מרגיש, לעומק העניין בצורה משכנעת מאוד. אני רואה בזה כמפעל הזכרה למלחמת לבנון השנייה, פשוט יוצא מן הכלל. זה התחיל אצלנו בסיור בשטח, שראינו נקודות מאפיינות, שתי נקודות מאפיינות, עם הסבר מאוד מעניין מה המדריך שהיה איתנו. חנן נדמה לי שמו? ערן. ועכשיו הפרק ב' שאתה השכלת להכניס אותנו לעומק העניין. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. אני אגיד בשם המדרשה, תודה רבה למשה. אני לא יודע מה משה אמר בקשר לקשר של עמיחי למשה לישיבה. עמיחי אמר פה תקופה בישיבה בעכו, המדרשה שלנו, מרכז לימוד גדול, על שם סגן עמיחי בן עדיה. אנחנו קוראים על שמו,
לכן היה לנו מאוד חשוב שזה יקרה פה, ותודה למשה שנסע ונוסע חזור שעתיים וחצי כל כיוון, ונושא את ההרצאה הזאת בכל הארץ, וזה נראה כאילו זה הפעם ה-X שלו, אבל זה XXXXXYY, לא יודע כמה. תודה רבה לכם. אבל באמת, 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 תודה לכם שנשארתם. אני רוצה להגיד משפט אחד. ניסינו בסוף קצת, ניסית למשוך את זה לכיוון הטקטיק, לא הטקטיק, אלא רוח צהל והכל. בוא נשאר שם, במקום הזה של אנשים שמסרו את הנפש שלהם בשביל שאנחנו נוכל לשבת פה ביפו ולא לרוץ למקרה הזה שלנו. תודה לכולם. תודה לכם.